והם פשוט נכנסים, אתה שומע אותם נכנסים בתוך הבית, הם לא בזזו כלום, לא שמעתי לפחות שהם בזזו, לא ניסו לירות על הדלת, אני הייתי על הדלת גם אם אני ליד בריח, כי לא יודע, לא שמחתי על זה. אז אני שומע אותו מתקרב, את הבחור, לא מדבר, לא כלום. הוא שומע את הילדה שלי בוכה, כי הילדה שלי הקטנה היא בכתה, היא לא שלטה בזה, ולא יכולנו לשים לה יד ולסתום לה את הפה. אז היא בכתה, ובכל זאת אני פתאום מריח בנזין מתחת לדלת של הממ"ד, ואני מתרחק מהדלת, אני אומר לאשתי, הם מדליקים לנו את הבית. ואז פתאום אני שומע את הלהבות מהצד השני, הם ברחו החוצה, ואז אני אומר לאשתי, אוקיי, תהיו נמוכות כמה שאפשר. כמובן שהייתה שם היסטריה וכניסת עשן, ואני שמתי סדינים ומה שיכלתי מסביב למשקוף. ניסיתי לעקור אפילו את המזגן, עקרתי את המזגן, ניסיתי לשבור את הצנרת שיוצאת החוצה כדי שיהיה את החור הקטן הזה גם, לא כל כך צלח לי, אבל ניסיתי. ובאיזה שלב לא רציתי לפתוח את החלון, כי ידעתי שהם יכוונו קנים לחלון. מה הם יכוונו? יכוונו קנים של נשקים לחלון. אם אני יוצא בוא נגיד בשעה הקרובה, הם יהיו שם. איפשהו הם יחכו כדי לחטוף אותנו, בשביל זה הם הציתו, ככה חשבתי. אבל אז כשאני מסתכל על החלון, אני רואה אותו בוער, החלון היה בצבע אדום. אתה לא יכול לגעת בו, אתה לא יכול לפתוח אותו גם, אתה לא יכול לעשות כלום. והדלת של הממ"ד, אני רוצה לפתוח את הבריח, ואני כבר לא יכול, מדובר על אחרי שעתיים שם בפנים בערך. אז הכל חם, מאוד חם מהאש, והתעוות, והתרחב מהכל פלדה. והבריח הזה גם לא רצה להיפתח. אז נלחמתי עם הבריח, גם נשברה לי הידית מבפנים של הממ"ד. אז זה אומר שגם אם אני מצליח לפתוח את הבריח, אני עדיין לא יכול לצאת החוצה, כי הידית שבועה. ואני מנסה בכל כוחי לפתוח איזה חריץ בחלון פלדה, אבל לא הצלחה. ניסיתי עם כל מיני דברים, צעצועים שראיתי של הבנות, מקל של אחד השולחנות שהיו שם ששברתי וניסיתי להשתמש בו כידית כזה. זה לא צלח לי. כל דבר ששמתי שם נשרף, גם הידיים שלי, גם הסדינים, גם הפוך שהיה לי שם, ניסיתי לשים והכל התפזר לי שם מלא קלקרים בתוך קיצור, היה שם באמת בלגן בתוך החדר. עד שנהיה שקט. נהיה שקט כזה, שקצת הרתיע אותי, כי אני לא שומע את הבנות. לפני הפעולה הראשונה שלי, אני התקשרתי כבר אז לעמית, חבר שלי שהוא משלדג. התקשרתי אליו, אמרתי לו, אני נמצא בסיטואציה בעייתית, בוא תראה לי איך אתה עוזר לי, כי הוא לא היה בקיבוץ, הוא לא יכול לעזור לי. הוא קפץ לבסיס, הוא היה בדיוק בראש העין באותה שבת, והוא קפץ לבסיס משם. הוא אמר לי, איתן, ייקח לי זמן להגיע, אני במסוק מגיע, אבל ייקח לי זמן. אז ידעתי שאיתו אין לי כל כך, אני צריך לדבר עם מישהו אחר. הוא אמר לי, תדבר עם ערן, הוא בכיתת כוננות, תדבר איתו. אז באמת, התקשרתי לערן, הוא אמר לי, תשמע, אי אפשר לצאת החוצה. זה כמויות של אנשים, אתה לא יכול לצאת החוצה, אני לא... אז אמרתי לו, שאתה יכול תגיע אליי, אני חייב שתגיע להוציא אותי. ובאמת אחרי שעתיים אני כל הזמן בקשר איתו, להגיד לו, כל פעם שיכלתי, הרמתי אליו טלפון, אני בסיטואציה ככה וככה, תבוא, אני בחיים, אבל תבוא כבר. ואחרי שעתיים, כמו שאמרתי, זה שניסיתי הכל כבר לפתוח, והבנתי שאני לא יכול, שרק הוא יכול לעזור לי. אז כבר נפרדתי מהבנות שלי. אני ואשתי קיבלנו החלטה להיפרד, כי אתה לא יודע מה יעלה בגורלנו, ועדיף לפחות שהם ישמעו מילים טובות לפני הסוף. וכך היה, כאילו, נפרדנו. אמרנו להם שאנחנו אוהבים אותם, ושאנחנו מתנצלים, שלא הצלחנו לעשות שום דבר.